שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם מתכון למילויים שונים לעוגות. מילוי קקאו: 3/4 כוס קקאו, חצי כוס סוכר, כפית קינמון. אני שמה את כל מצרכי המילוי בקערה מלבד השמן ומערבבת. אני מורחת שמן על כל הבצק. דוגמה למילוי בצק שמרים לעוגה. מתכון לבצק שמרים תוכלו לראות בערוץ שלי ביוטיוב. אני שמה את המילוי במסננת קטנה ומפזרת בשכבה אחידה ודקה על כל הבצק. ומגלגלת. אני צובטת ומהדקת את הבצק לכל האורך. כך אני מכינה את החלק השני של הבצק שהנחתי בצד. אני מהדקת את שתי קצוות הבצק ביחד ושמה אחד על השני כשאני מחליפה ביניהם. אני מהדקת את שתי הקצוות ומניחה על תבנית אפייה משומנת. אני מורחת ביצה ומכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כחצי שעה עד לצבע זהוב יפה. מילוי פרג: 200 גרם פרג, חצי כוס סוכר, חצי כוס חלב, לפרווה חצי כוס מיץ תפוזים, 2 כפות דבש, אגוזים טחונים וגרדה מתפוז או לימון אחד. אני שמה חלב, פרג וסוכר בסיר קטן על הגז על אש בינונית ומערבבת. אני מוסיפה את הדבש ומערבבת היטב. אני מוסיפה מעט חמאה ומערבבת היטב. מביאה לרתיחה, מנמיכה את האש ומבשלת עוד כ5 דקות. אני מסננת את המילוי
שלא יהיה יותר מדי נוזלי. אני מוסיפה גרידת תפוז ואגוזים טחונים ומערבבת היטב. והמילוי מוכן. מילוי תפוחי עץ: 10 תפוחי עץ, חצי כוס סוכר, אגוזים טחונים, כפית קינמון וצימוקים. אני מקלפת את תפוחי העץ, מוציאה את הגרעין וחותכת לחתיכות קטנות. מוסיפה קצת מיץ לימון כדי שלא ישחירו, ומערבבת. אני מוסיפה לקערה קינמון, צימוקים, סוכר ואגוזים, ומערבבת היטב. והמילוי מוכן. אפשר גם לחתוך את תפוחי העץ לפלחים, לשים בקערה עם מים עם מעט מיץ לימון כדי שלא ישחירו, לסנן מהמים ולהניח בצד. ואת הצימוקים אני שמה במים חמים כ10 דקות. אני מחממת מחבת על הגז, מוסיפה את תפוחי העץ והצימוקים ומבשלת עד שתפוחי העץ יתרככו. מוציאה מהאש, מוסיפה קינמון וסוכר ומערבבת בעדינות. והמילוי מוכן. למילוי החלבה: ממרח חלבה, אגוזים טחונים וקוקוס. אני מורחת מעט שמן על הבצק. אני מורחת את החלבה על הבצק בשכבה אחידה. אני מפזרת מעל אגוזים טחונים. אני מפזרת מעל קוקוס. ומגלגלת את הבצק עד הסוף. למילוי תמרים: ממרח תמרים ואגוזים טחונים. אני שמה את ממרח התמרים על הבצק ומורחת בשכבה אחידה. אני מפזרת מעל אגוזים טחונים. אני מגלגלת את הבצק עד הסוף.
למילוי השוקולד, שוקולד למריחה ומעט קינמון. אפשר להוסיף אגוזים טחונים. מורחת שוקולד על הבצק בשכבה אחידה. ומפזרת מעל קינמון. ומגלגלת את הבצק עד הסוף. מילוי קצפת. כ-400 גרם שמנת מתוקה להקצפה, כפית תמצית וניל וכפית אינסטנט וניל, ריבת חלב ואגוזים טחונים. אני מנערת את השמנת המתוקה, שמה בקערת המיקסר, מוסיפה את האינסטנט וניל והתמצית וניל ומערבלת עד לקצפת יציבה. אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ומכניסה למקרר לפחות כשעה. אני מורחת את הקרם בשכבה אחידה על כל העוגה, מורחת מעל ריבת חלב ומפזרת מעל אגוזים טחונים ומגלגלת לרולדה. כ-400 גרם גבינה לבנה, חצי כוס סוכר, כפית תמצית וניל, ביצה אחת, 2 כפות שטוחות קורנפלור, גרדה מלימון אחד וצימוקים. אפשר גבינת ריקוטה, גבינת פילדלפיה או כל גבינה לבנה שאתם רוצים. אני שמה את כל המצרכים בקערה ומערבבת היטב. והמילוי מוכן. מילוי מעולה לגביניות, עוגיות ולמאפה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.